אנחנו ממשיכים בתרגולים שלנו, אנחנו כרגע עדיין עובדים עם מספרים, עוד מעט נעבור לאט לאט עם פרמטרים. אנחנו לא במים העמוקים, אבל אנחנו מתחילים להרגיש כבר את המים הולכים ומתקררים. עד עכשיו היו מים נעימים כאלה, רדודים, חמימים, עכשיו המים לא עמוקים, אבל קרים. בואו נראה את השאלה הזו. ABC הוא משולש החסום במעגל, זה הסרטוט שמופיע לנו. AE הוא קוטר, AE הוא קוטר. החותך את BC בנקודת D, לא חשוב. נתון זווית BAE, סימנתי אותה זווית A1, שווה 25 מעלות. וזווית CAE, CAE סימנתי אותה A2, שווה 40 מעלות. DE שווה 6. חשב את רדיוס המעגל. בסדר, אז בואו רגע מה לחשב. זה 6, זה 25, וזה אמרו לי 40. מה הכלל שלנו? נו, אני שומע, שומע ברקע. נשלים זוויות במשולש. אין לי איפה להשלים, פה אין. במשולש הגדול אין, DE לא קשור כלום לכלום. אמרו לי AE, AE קוטר. קוטר זה שני רדיוסים, זה חשוב. בעיקר בנושא שאנחנו עומדים עכשיו, משפט הסינוסים שזה קשור לפעמיים רדיוס המעגל החוסם. אז קודם כל שווה שני R. עדיין זה לא נותן לי כלום. ואז אומר קוטר, קוטר, מה אנחנו יודעים על קוטר? אהה, כן. משהו זווית, היקפית, הנשענת על קוטר, שווה 90 מעלות. ואז באמת אומר, אולי נשלים רגע זווית היקפית שנשענת על קוטר, זווית ABE. זה 90 מעלות. למה זה מסתדר לי לעשות את זה, להעביר את זה? למה זה מסתדר לי להעביר את זה? כי אולי אני מגיע פה לתוך המשולש הזה ונראה מה אנחנו יכולים לעשות. משולש הזה, איפה שיש 6. אני, המטרה שלי לחתור ולהגיע לתוך משולשים שיש בהם נתונים. אני לא אתעסק עם משולש ABC, אין בו כלום. המשולש הזה, BDE, יש לי בו 6, אם אני אמצא זווית, זה יראה שדר לי קצת התקדמות. אז העברתי את הזווית ההיקפית שנשענת על קוטר, היא שווה 90 מעלות, ועכשיו שוב אני מתבונן, שימו לב. משולש הזה אפשר להשלים. אני ארשום את השש בצד השני פה. יש לי פה, זה משולש ישר זווית, 90, ויש לי 25, מינוס 180, הזווית השלישית צריכה להיות, רגע, רק נהיה בטוחים, כן, 65. צריכה להיות 65, זו 65. אני נמצא פה, אני לא אשלים את הזווית הזו. לא, אין לי דרך להשלים את זו. הלאה, מה עוד אני יכול להסתכל? מה עוד אני יכול להסתכל? שימו לב, משולש, מעגל, סליחה, מעגל. שאתם רואים מלא משולשים בתוך מעגל, גיאומטריה, טריגונומטריה, כל הזמן לבדוק, זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת, או זוויות היקפיות הנשענות על קשתות שוות. שימו לב, זווית היקפית AEB. AEB היא 65 מעלות והיא נשענת על AB. מי עוד נשענת על AB? שימו לב, ACB. ACB נשענת על AB כמו זו, אז היא שווה גם לזו 65. בואו נטייל עוד. שימו לב, יש לנו פה גם את הזווית הזו. זווית EAC. כל הזמן להסתכל זוויות היקפיות הנשענות על, על אותה קשת, אותו מיתר. בואו נראה, אני רואה שמפה אני יכול לצאת לעוד זווית. הנה היא. EBC. זווית EBC נשענת על EC. וגם זווית EAC נשענת על EC. אז הן שוות ביניהן. זו 40, אז גם זו 40. זווית נקרא לה EBC. הזווית הזו כולה יחד, סימנו קודם 90. אז אם זו 40, זו 50. להתפזר, לא לפחד, לא להגיד, אבל הזמן, מה, אני סתם בזבז זמן, אולי לא צריך, אין דבר כזה לא צריך. נתונים מול העיניים. אני נמצא גם במשולש הקטן, אז תשימו לב מה זה טוב. 65 ועוד 40, זה 105, אז זה 75, השלמתי ל-180. אם זה 75, אז זה גם משלים 180, 105. למה זה טוב לי? תסתכלו. אני נמצא בתוך המשולש הזה, BDE, יש לי בו את כל הזוויות ויש לי צלע. מה אמרתי? אני, מה שאני יכול למצוא, אני אמצא. סיימתי עם הזוויות, אני רואה. אז מן הסתם אני אלך למשולש הזה, כי יש לי בו את הנתונים שאני צריך. למה לחפש במשולשים אחרים שאין בהם נתונים, שיש בהם רק זוויות? פה יש צלע ושלוש זוויות. אפשר לעשות את משפט הסינוסים. למשל, וכמובן, תמיד אני מתחיל משפט הסינוסים. BE, חלקי סינוס, הזווית שמולה, חלקי סינוס, 75. זה לא המשולש שחסם, חסום במעגל, אז לא לעשות שווה לשני R. שווה ל-6, ל-DE, כפול חלקי הסינוס הזווית שמולו. מי זה הזווית שמולו? זו.
זווית ה-DBE, 40 מעלות, שווה ל-6, חלקי סינוס 40. זוכרים? אני רוצה את זה, כפול זה חלקי זה. 6 כפול סינוס 75, חלקי סינוס 40, נותן לי ישר את התשובה. 9.01, BE שווה 9.01, הנה אני רושם, 9.01. עכשיו תראו, אני יכול להיות כבר במשולש הזה, לעבור למשולש הזה, יש לי זוויות ויש לי צלע. אני ארשום BE, שזה, 9.01, אני במשולש BAE. אני מטייל במשולשים, לא משנה מה שתעשו, אתם לא מבינים מה שלא תעשו, אבל מן הסתם אני מתחיל במשהו שיש לי בו, יש לי מידע. זה חלקי סינוס, הזווית שמולו, סינוס 25, שווה, האמת, שווה ל-AB, חלקי סינוס 65, או שווה ל-AE, חלקי סינוס 90, נכון? לפי משפט הסינוס, אם אני במשולש ABE, במקרה, טיילתי והסתובבתי, ABE, BE חלקי סינוס 25, שווה ל-AE חלקי סינוס 90, יאללה שיהיה, או AB חלקי סינוס 65. אבל בגלל שאני מחובר לשאלה, אז אני אומר, עזוב רגע את AB חלקי סינוס 65, זה טוב, אני אמצא את AB, אין בעיה. ובשאלות שיהיו בהם הרבה סעיפים, אנחנו נצטרך כנראה למצוא את AB. אבל בשאלה הזו אני אומר, רגע, זה גם AE חלקי סינוס 90, ומי זה AE? זוכרים? AE זה קוטר, מי זה הקוטר? זה פעמיים רדיוס. אני אומר לכם שבשאלה הזו, סינוס 90, חלקי סינוס לזווית שמאלה, איך שלא תטיילו ותנסו לא ללכת בדרך שלי, תעשו משהו אחר, תמצאו את AB. אני אסביר לכם, אתם תמצאו את AB. אז מה תעשו? נניח ש-AB הוא 17? נניח. אני מראה לכם שאתם לא מבזבזים את הזמן שלכם. אז אחר כך תלכו למשולש ABC, ומה אומר הכלל? 17, שזה, סתם זרקתי, כן? חלקי סינוס הזווית שמולו, שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם. מי זה המעגל, הרדיוס שחוסם את ABC? זה R. אז שווה לשני R. אז גם פה, אם הייתם מוצאים את AB ולא כמוני מוצאים את AE, גם פה הייתם מוצאים, זה בסדר, אתם לא תולכים לאיבוד, בגלל זה אני אומר, תמצאו הכל. טוב, אמרנו, בשביל למצוא את זה צריך לעשות כפל באלכסון. זה, כפול זה, חלקי זה. שני R, מי שלא מפנים את זה, אז שימשיך לעשות כפל בהצלבה, זה סתם גונב זמן. 9.01 כפול סינוס 90, זה סינוס 90 זה 1 דרך אגב, חלקי זה, כפול זה חלקי זה, חלקי סינוס 25. זה 21.32. אבל אנחנו רוצים את R, אז נחלק ב-2, R שווה חלקי 2, 10.66. זה רדיוס המעגל שחוסם את המשולש, כן? איפה זה? חוסם רדיוס המעגל? כן, בסדר, שחוסם את המשולש הזה. זה הכל, זה ההסבר לדבר הזה. אנחנו ממשיכים לעלות את הסרטונים, ההסברים. זה עכשיו התחיל לעלות בדרגה, ועוד מעט אנחנו נתחיל לדבר בתבניות, כלומר, זהויות טריגונומטריות, פרמטרים, ודברים כאלה, כבר נרד לאט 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 במספרים. עד לפה הקורס הוא בסדר גמור, גם תלמידי 4 יחידות. אז בינתיים אתם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אני ממשיך הלאה. ביי, להתראות.